שלום לכולם, אנחנו בשיעור השני של המבחן מתמטיקה, אתם רואים חורף תשע"ב, שלוש יחידות, בואו נתחיל. יש לנו פה שינוי נושא נוסחה, אז בואו נקרא את השאלה, ואחר כך אני מזכירה לכם שאתם יכולים בכל שלב לעצור את ההקלטה, ולנסות לפתור את התרגיל שלפניכם על המסך. אז בואו נתחיל. לפניך נוסחה למציאת טמפרטורה במעלות פארנהייט, F, כאשר הטמפרטורה נתונה במעלות צלזיוס. F שווה 9C חלקי 5 ועוד 32 א'. טמפרטורת הרתיחה של המים היא 100 מעלות צלזיוס. מצא את טמפרטורת הרתיחה של המים במעלות פארנהייט. אז מה נתון לי? נתון לי ש-C שווה ל-100 מעלות, נכון? ושואלים אותי את F, F שווה לסימן שאלה. אז אני אקח את הנוסחה הזאת, אני אעתיק לי אותה, F שווה ל-9 חמישיות C ועוד 32. ועכשיו אמרו לי ש-C שווה ל-100, אז אני אציב את ה-100, במקום ה-C, 9 חמישיות כפול 100, ועוד 32. אז פה ה-5 נכנס ב-100, ה-5 נכנס ב-100, כמה פעמים? 20. אז F שווה, הפארנהייט, המעלות בפארנהייט, טמפרטורת הרתיחה של המים במעלות פארנהייט, זה 9 כפול 20, זה 180. ועוד 32, תראו איזה הבדל בין הפארנהייט לצלזיוס. 180 ועוד 32 זה 212 מעלות. אז זאת התשובה שלנו, אז זה תשובה לאלף, תשובה אלף. אני כותבת כאן, טמפרטורת הרתיחה של מים במעלות. פארנהייט שווה ל-212 מעלות. זהו, עכשיו אנחנו בבית, אז נחליף צבע. בית, כדי שלא יפריע לנו. מה אומרים לי? מצא את הטמפרטורה שבה F שווה ל-C. מספר המעלות בפארנהייט שווה למספר המעלות בצלזיוס. אז מה אני אעשה? יש לי את הנוסחה F שווה ל-9 חמישיות צלזיוס ועוד 32. אז מה שאמרו לי ש-F שווה ל-C, נכון? אז מה שאני אעשה, אני אציב במקום F את C. C שווה ל-9 חמישיות C ועוד 32. אני אפחית עכשיו משני אגפי המשוואה 9 חמישיות C. C מינוס 9 חמישיות C, כן, היא מפחיתה מפה 9 חמישיות C, ומפה 9 חמישיות C, אז זה יהיה שווה, 9 חמישיות C מינוס 9 חמישיות C זה 0, וזה יהיה שווה ל-32. עכשיו את ה-C, אני יודעת שהמכנה שלי הוא 5, כן, המכנה הוא 5, אז מה שאני אעשה, במקום C, כתוב לי כאן כאילו C, 1 כפול C. אז במקום ה-1 הזה, אני אכתוב לעצמי 5 חמישיות כפול C, מינוס 9 חמישיות C, זה C, שווה ל-32. אני שכחתי את ה-C, אז עכשיו תיקנתי את זה. ו-5 פחות 9, בואו מכנה משותף, הוא 5. כפול C שווה ל-32. 5 פחות 9 זה מינוס 4 חלקי 5 כפול C שווה ל-32. עכשיו אתם רואים שיש לי פה מינוס 4 חמישיות כפול C. אז אני לא רוצה את 4 חמישיות האלה. מה אני עושה? אני מכפילה את שני אגפי המשוואה במספר ההופכי או ההפוך של 4 חמישיות, להזכירכם, זה 5 רביעיות. אתם זוכרים ש
4 חמישיות כפול 5 רביעיות שווה ל-1. נכון? כל מספר שאני מכפילה אותו במספר ההפוך שלו, ההפכי שלו, הוא שווה ל-1. אז מה אני אקבל? מינוס 4 חמישיות כפול C כפול מינוס 5 רביעיות שווה ל-32 כפול מינוס 5 רביעיות. אז אמרתי לכם קודם שמינוס 4 חמישיות כפול מינוס 5 רביעיות זה 1, זה גם מינוס 4 חמישיות כפול מינוס 5 רביעיות גם שווה ל-1. נכון? המינוס כפול מינוס זה פלוס, וזה שווה ל-1, אז C יהיה שווה למינוס, יש לי פה 32, כפול 5, חלקי את ה-32, אני כותבת בצורת שבר ל-32 חלקי 1 בשביל להקל עליי. אז 32 חלקי 1 כפול 4, נכון? וזה שווה, אני יכולה לצמצם את גם את המונה וגם את המכנה ב-4, 32 לחלק ל-4 זה 8, כפול 5, ו-1 כפול 4 זה 4, ו-4 לחלק ל-4 זה גם 1. אז זה שווה למינוס 40 מעלות. זאת התשובה, מה שאלו אותנו, מצאת הטמפרטורה, אז הטמפרטורה היא מינוס 40 מעלות. תשובה, בית. הטמפרטורה היא מינוס 40 מעלות, כאשר F שווה ל-C. זאת התשובה שלנו פה, ואנחנו נמשיך הלאה. מה השאלה הבאה? ג' רשום נוסחה לחישוב טמפרטורה במעלות צלזיוס, כאשר הטמפרטורה נתונה במעלות פארנהייט. אז מה אנחנו עושים פה? בואו נראה. מה יש לנו בפארנהייט? רגע, ניקח צבע. אני בגימל. פארנהייט, יש לי נוסחה 9 חמישיות C ועוד 32. מה שאני רוצה לעשות פה, זה להוציא את ה-C, לבודד אותו. אני רוצה לכתוב C שווה למשהו. כן? זה מה ששאלו אותי. אז אני קודם כל אפחית משני אגפי המשוואה 32. אז אם פה אני מפחיתה 32, וגם פה אני מפחיתה 32 בכל אגף, אני מקבלת F מינוס 32 שווה ל-9 חמישיות C, וזהו. פה 32 פחות 32 זה 0. עכשיו, אמרתי שאני רוצה רק את ה-C הזה, אני לא רוצה את ה-9 חמישיות, אז מה שאני אעשה, כמו שאמרתי לכם קודם, אני אכפיל שני אגפי המשוואה במספר ההופכי של 9 חמישיות, כי אני יודעת ש-9 חמישיות כפול 5 תשיעיות שווה ל-1. אתם רואים שה-9 מצטמצם ב-9, ה-5 ב-5, ונשאר לנו 1 לחלק ל-1 זה 1. אז בואו נכפיל F 5 תשיעיות כפול F מינוס 32 שווה ל-9 חמישיות כפול 5 תשיעיות, שזה 1, נכון? כפול C. אז מכאן, אתם רואים זה 1, כל זה יהיה 1, 1 כפול C זה C, אז אני פשוט אעביר אותו לאגף, אני אשנה את האגפים, C שווה ל-5 תשיעיות כפול F מינוס 32. אם אתם רוצים, אפשר גם לכתוב את זה בצורה כזאת, C שווה ל-5 כפול F מינוס 32 חלקי 9, וזה שווה ל-5F מינוס 32 כפול 5 זה 160 חלקי 9. זאת גם יכולה להיות תשובה, זאת גם יכולה להיות תשובה. שתי התשובות האלה מתקבלות. וזהו, זה סוף השיעור. ולהתראות בשיעור הבא.